אנחנו חיים הרבה יותר ארוכים, אבל מה שמצער זה שנראה שאת התוספת הוספנו בסוף. הערכנו את החלק של הזקנה ולפעמים של החולי, וסוג החדשנות שאני מתעניינת בה היא החדשנות שבה נוסיף את השנים באמצע, את השנים הבריאות. סוג החדשנות שתעזור לנו לרקוד בגלמי הזומבה עם הנינה שלנו, כמו זה מי שמכיר. זה פשוט קליפ נהדר בעיניי. זה מה שאני רוצה, ויש דברים שאנחנו כולנו יודעים מה צריך לעשות כדי להגיע לשם, לאכול מעט, לזוז הרבה, לישון טוב, למזער סטרס, ואני משתדלת לעשות את כל הדברים האלה, ואנשים שעוסקים ב-health span hacking, בלעשות אופטימיזציה לחיים שלהם לאריכות חיים בריאה, מוסיפים דברים כמו אמבטיות קרח וצומות, ומגדלים את האוכל בגידולים אורגניים, אורבניים, והמטרה של זה היא להגיע אל החדשנות שתגיע עוד 10 או 20 שנה ותאפשר לנו לחיות חיים מאוד ארוכים במצב טוב. אבל מה שגיליתי לפני 1.5 שנה זה שיש משהו שגורם לנו להזדקן ולחלות מוקדם משצריך ושאנחנו מתעלמים ממנו לחלוטין. ובשנה הזאת גם למדתי מונח במערכת הבריאות שנקרא תלונות לא ספציפיות. ואני רוצה לספר לכם בקצרה מה עברתי. התחילו להופיע לי כאבים חדשים, בהתחלה קטנים, סוג של כאבים בכפות הידיים, תחושה של נימול או הקצוץ, וזה כאב ראש עמום, ועם הזמן הכאבים האלה הלכו והתגברו, התחיל להיות לי מתח בשרירים שאני לא יכולה לשחרר, התחילה להיות לי דלקתיות פשוט בכל המפרקים בגוף, ותחושה שעמוד השדרה שלי הולך ומתאבן. התנועה שלי מאוד הוגבלה, באיזשהו שלב הלכתי לאורתופד שלא מצא מה הבעיה, הוא הפנה אותי לראומטולוג מומחה, שבדק ואמר, זו בסבירות גבוהה מחלה שנקראת ספונדילרטרופתי. אמרתי, זה נשמע נורא, מה זה אומר? והוא אמר לי, זו מחלה אוטואימיונית דלקתית, שתוקפת את המפרקים, אנחנו לא יודעים לרפא את זה, אבל אנחנו נעזור לך לנהל את ההתקפים בכדורים, וגם לנהל את הכאב. את התמונה הזאת אני צילמתי בשפל של הכאבים, שבה הדרך היחידה שבה עוד יכולתי לעבוד היה כשאני טובלת את הידיים בדלי של קרח, מנגבת מהר ומניחה אותם על משטח של קרח, כדי לא להרגיש ושרק האצבעות תיגענה במקלדת. ואני תיעדתי את כל התסמינים שהיו לי, ומחלה אוטואימיונית דלקתית לא התיישבה עם כל שאר הדברים שהיו. היו לי תחושה של עקצוצים בעור, בעפעפיים ובשפתיים, הייתה לי תחושה של חום בפנים וסומק ואודם, היו לי כאבי ראש נוראים שהלכו והתעצמו, ותחושה של לחץ וקוצר נשימה, ובאוזן ימין היה לי פשוט כאב שלא הפסיק. הלכתי באיזשהו שלב לנוירולוג, שאמר, את בלחץ, תנסי להירגע. משם הלכתי למומחה אף אוזן גרון, שאמרה, זה לא בושה ללכת לפסיכיאטר, ואני מסכימה, רק זה לא היה המקרה, ודי הבנתי שהרופאים פשוט לא יודעים באמת מה יש לי, ואני אצטרך להיות הקייס מנג'ר של עצמי, עד שאני אגלה. כמה ימים אחרי שהצולמה הזו עם הקרח, התמונה עם הקרח צולמה, אחרי עוד לילה של חוסר שינה מכאבים, אני מתעוררת ואני באה להדליק את האור, ונוגעת במתג, ואני מרגישה שהכאב מתעצם בכפות הידיים.
ואני חושבת שזה מוזר, ואני הולכת ואני נוגעת, מסובבת דימר, ואני באמת מרגישה שהכאב מתעצם, ואני נוגעת במטען של החשמל של המחשב, ובמסך המגע, וזו הפעם הראשונה שהצלחתי לשייך את הכאב לחשמל, וזה הזכיר לי, בדיחה של הילדים שהם אומרים, אחד בא לרופא ואומר, דוקטור, כואב לי פה, כואב לי פה, כואב לי פה, כואב לי פה, מה אתה חושב שזה יכול להיות? הוא אומר לו, האצבע שלך שבורה. והלכתי לחפש בגוגל, אמרתי, אני אחפש אלרגיה לחשמל, לא הכרתי שום דבר שקשור לזה, ואחרי כמה לינקים הגעתי לתופעה שנקראת רגישות יתר לקרינה אלקטרומגנטית, או Electro-Hypersensitivity, ונפלתי על דף כזה שהדפסתי אותו, והתחלתי להקיף בעיגול ולסמן, וכתוב, זה מצב פיזיולוגי שבו בחשיפה לשדות אלקטרומגנטיים וחשמליים, יש התפרצות של תופעות נוירולוגיות ואימונולוגיות. ואני מסמנת את כל הדברים האלה שהיו לי, וזו הפעם הראשונה שיש איזשהו היגיון למה יש לי. וזה היה החיפוש הבא, מה זה שדות אלקטרומגנטיים וחשמליים ואיפה הם נמצאים, ואת החלק פה בכתום בצד ימין הכרתי, זו קרינה מייננת כמו אקס-ריי, ואת האופנים שבהם היא עושה אפקט ביולוגי מסרטן כבר הכרנו, בעבר היו מצלמים את הרגליים כדי לראות אם הנעל מתאימה, הבנו שזה מסרטן ושאפשר פשוט להרגיש או להתכופף ולגעת, אבל כל החלק שבצד שמאל, הכחול, מאוד מאוד הפתיע אותי, כל אותם מכשירים חשמליים שנמצאים סביבנו כל הזמן בבית, והיו לי הרבה מאוד שאלות, רק אני רגישה לקרינה וכולם מסתדרים, ולמה עכשיו? ואלון, אתה דיברת על המתנה שקיבלת לגיל 40, זו לא הייתה המתנה שאני רציתי לגיל 40. ואם זה כל כך מזיק לבריאות, אז איך אנחנו לא יודעים מזה? ואם זה באמת מזיק לי לבריאות, אז מה אני הולכת לעשות? אני אקח 3 ילדים ויעבור מרמת השרון לאן? למדבר? זאת אומרת, זה לא משהו שחשבתי שאני יכולה לעשות, וגם אבא שלהם גר במרכז ועובד במרכז, ומה עם הקריירה שלי? כל מה שעשיתי עד היום דיבר על חדשנות טכנולוגית והאינטרנט של כל הדברים, ואני חסידה של רפואה דיגיטלית. אבל זו הפעם הראשונה שהיה כיוון, והחלטתי שאני חייבת לבדוק אותו. ומהר מאוד התברר לי שאני צריכה לעבור דירה, וזו הייתה המפה של הרדיוס שמשאיר את הילדים בבית הספר, וזו הייתה המפה עם אנטנות סלולריות, פעילות, וכאלה שהולכות להיבנות, כדי שאני לא אצטרך לעבור מאוד בקרוב. ראיתי עשרות בתים, כולם עם קרינה סביבתית גבוהה מדי למצב שלי, עד שלבסוף מצאתי בית קטן ישן, חבוי בסמטה, שאין בו קרינה סביבתית, ושמתי שלט, עבור למצב טיסה. חיפשתי מי מבין בארץ בנושא הזה, והגעתי לאמיר. אמיר, בן לחשמלאי, שמגיל 14 היה עוזר לאבא שלו בכל מיני עבודות, בהמשך היה מהנדס בהייטק, וחטף רגישות מאוד גבוהה לקרינה לפני כבר כמה שנים, ומכיר את כל העולם הזה. הוא עשה לי קורס מזורז במדעי קרינה וקרינה אלקטרומגנטית, ובמשך השבועות הבאים פשוט בבית עם ספרים צללתי להבין את העולם הזה, ואיך אני מייצרת לי ולילדים מפלט מקרינה במרכז העיר. ולמדתי שהקרינה הזו היא סביבנו מכל מכשיר חשמלי, מכל מכשיר שיש לו תקשורת אלחוטית, מרשת החשמל ומהרשת הביתית, והמטרה שלי הייתה לנסות להבין איך לא יורדים מהגריד וחיים עם זה בשלום.
וחדר חדר, תדר תדר, התחלתי להתאים את הבית לרגישות יתר לקרינה אלקטרומגנטית. וכמובן שקיביתי לחלוטין את הווי-פיי, והתחלתי לחבר בכבלים כל מסך שהיה בבית. אז חיברתי את המחשב בחיבור חוטי לרשת, והיה לי מקלדת חוטית ועכבר חוטית ומצלמה חוטית ורמקולים חוטיים, ושום דבר לא היה אלחוטי יותר בלי בלוטוס או שום צורה של תקשורת אלחוטית. נפרדתי מהטלפון האלחוטי, שהסתבר לי שהוא לא פחות גרוע מבחינת קרינה מטלפונים ניידים, והנורות המזהמות הלכו, וכמובן שעברתי לטלפון חוטי, וכך במשך שבועות עשיתי אלקטרו-פנג שווי לכל הבית. זה היה יום מיוחד שבו מצאתי את הדרך לחבר את האייפד של הילדים לרשת באמצעות כבל, ושוב היה להם יוטיוב, וחזרתי להיות ברשימת האנשים האהובים על הילדים שלי. ואני שמתי לעצמי למטרה להוריד את הקרינה מתחת לרמות שבהם נצפו במחקרים השפעות ביולוגיות שליליות. כאן בלמעלה מ6, זה כשהווי-פיי היה פתוח, והצלחתי להוריד את הבית ל-0.0008, כשהשפעות ביולוגיות נצפות החל מ-0.03. ובסופו של דבר הצלחתי להגיע למצב שחדר השינה שלי הוא האופטימלי האפשרי, והתחלתי להחלים. כל יום שהייתי בבית התחלתי להרגיש יותר טוב, והסימפטומים אחד אחד התחילו לעבור, וכל יום ישנתי קצת יותר, ואלון, אתה דיברת הרבה על אנשים שצועקים על הילדים שלהם. כשאני הייתי בכאב כרוני, אני הייתי הבן אדם הזה. אני נבחתי על הילדים שלי, על כלום, בלי שום יכולת לשלוט בזה. העצבים שלי היו כל כך חשופים. ובאיזשהו שלב התחלתי להרגיש יותר טוב בבית, והגיע הזמן ללמוד איך יוצאים מהבית, ושאלתי את אמיר, תגיד, אז מה אנשים כמונו לובשים כשאנחנו יוצאים מהבית? והוא אמר לי, יש בגדים מיוחדים עם סיבי כסף שחוסמים 90% מהקרינה האלקטרומגנטית בגלי רדיו. והוא הראה לי את זה, ומה שאני ראיתי זה זה. ואמרתי, אפשר את הבדים במקום את הבדים? והייתה לי רשת, היה לי מין פונצ'ו רשת כזה שהוא היה רק סיבי הכסף לקיץ, והיה לי מעיל כזה שתפרתי מיוחד מהסנטר ועד הקרסוליים כדי להגן בחורף, ותפרתי איזה מין משהו כמו second skin שאני אוכל ללבוש אותו מתחת לבגדים ולא יראו, והייתי מוגנת בבית והייתי מוגנת בחוץ, והשתקמתי לחלוטין מהקריסה שבה הייתי, ולא לקחתי שום דבר מהכדורים של התרופות הכרוניות לדלקתיות שהציעו לי, ועוד יותר מזה, עברו לי דברים שהיו כאלה קטנים ומציקים של שנים, איזה כאב בכתף, עייפות, שבכלל לא חשבתי שקשורים לקרינה. ובשלב הזה כבר יכולתי לעבוד על המחשב, ואז רציתי להתחיל לענות לעצמי על כל השאלות. מה, שכל החיים אני משקיעה בלשפר את מערכת החיסון, אני בשם מערכת החיסון נעלבת, אחרי כל המיצים של שורש קורקום וקייל קלוי, איך זה יכול להיות? וגיליתי שזה לא רק אני, ובעצם המספר של הרגישים לקרינה בעולם הולך ועולה, וזו עיר במערב וירג'יניה, שאליה נפלטים אנשים שכבר לא יכולים לחיות בקרינה אלקטרומגנטית,
והכרתי הרבה מאוד אנשים בארץ, והבנתי שזה כמו מנת יתר, או זה כמו הקש ששבר את גב הגמל, של חשיפת יתר לקרינה, שפתאום מעבירה אותנו למצב של רגישות יתר, ושזה מצב שקורה לעוד ועוד אנשים. ובגלל שאנחנו יודעים כל כך מעט על התופעה הזו היום, אז אנחנו לא יודעים לזהות מי יהיו האנשים שלהם זה יקרה, ולהבחן את זה מוקדם, וזה מאוד מאוד דומה לעישון, זו לא הסיגריה הראשונה שהורגת אותך, ויש אנשים שיעשנו ויקבלו סרטן ריאות לפני האחרים. והתחלתי לדבר עם אנשים על התופעה הזאת, והם אמרו לי, מאיה, יש תקנים, ויש, לכל המכשירים האלה יש תקנים, וזה לא יכול להיות שהתקן לא מגן. ואמרתי, מי האוטוריטה הגבוהה ביותר לענות על השאלה הזאת? והיא באמת נשאלה את השאלה הזאת, ואני רוצה להפנות אתכם לרגע לדברים של פרופסור סיגל סדצקי, שהיא מנהלת היחידה לאפידמיולוגיה של סרטן וקרינה. התקן שקיים היום בנושא של קרינה בלתי מייננת, הוא לא מתייחס בעצם לכל אותן מחלות כרוניות שעליהן אנחנו מדברים, כמו למשל סרטן. התקן הזה הוא תקן שמתייחס להשפעות טרמיות, להשפעות של חימום. ולכן לתקן שקיים היום אין שום קשר להשפעות הבריאותיות שמהם אני פוחדת. אז הלכתי לבדוק מה היא התכוונה בנושא לגבי השפעות טרמיות. ולמדתי שהתקן נקבע ב-1993, כשרק ל10% מהאוכלוסייה היו טלפונים, והוא בא למדוד כמה המוח מתחמם בשיחה של עד 6 דקות. כי מי עושה שיחות יותר ארוכות כאלה בטלפון הנייד? וזה מטורף, זה כמו להגיד שהתקן של סיגריות צריך להיות שאם אתה לא, בשחטה הראשונה אתה לא מרגיש חום באצבעות או בשפתיים. ובהמשך רציתי להבין, אז על איזה מחלות, על איזה השפעות היא מדברת שמהן היא חוששת שהתקן שמגן רק מפני אפקט חימום לא מגן. ויש גוף אדיר של מחקרים שמראה באיזה אופן קרינה, חשיפה כרונית, שזה הסטנדרט היום לקרינה בלתי מייננת, פשוט הולך ומתיש את מערכת החיסון, ויוצר שברים ב-DNA, ויצור מוגבר של הורמוני סטרס, ופוגע בתפקוד המוחי, ופוגע בשכבת המיילין שמגינה על העצבים, ובגלל זה התחושה של עצבים כל כך חשופים, ופוגע בפוריות בגברים, וחשבתי, איך זה יכול להיות, ומה עושים לגבי זה? ובהמשך התפרסם מחקר, שהראה בעכברים, שאם לוקחים עכברים וחולדות, וחושפים אותם לכמות הקרינה, שאנחנו נחשפים אליה יום מטלפונים, הם מפתחים סרטן, וזו הייתה הפעם הראשונה שאמרו הוכחה ודאית, וגם סיגל התייחסה לזה. שאם באמת התלבטנו והיו דעות לכאן והיו דעות לכאן, אני חושבת שאנחנו נמצאים היום בהנחת עבודה שאכן הטלפונים הסלולריים יודעים לסרטן. וזה הזכיר לי חומר אחר שבעבר היה ויכוח לגביו, האם הוא מסרטן או לא, ואת הסרט הזה, Thank you for smoking, שזה סצנת הסיום שלו, שבו אותו דובר של חברות הטבק, סיים את עבודתו בחברות הטבק כי הייתה הכרה בנזקי העישון, ועבר אל הלקוח הבא שלו, תעשיית הסלולר, ופה הוא יושב עם פורום החברות הסלולרי, ואומר להם בפגישה קטנה ביניהם, תגידו בכנות, המוצר שלכם פוגע בבריאות? Could be. No, well, very few cases. There was an unfortunate incident out in Iowa. Look, gentlemen, practice these words in front of the mirror. Although we are constantly exploring the subject, currently there is no direct evidence that links cell phone usage to brain cancer. ודברים מתחילים להשתנות, עיתונות חוקרת אמיצה, כמו זו שעושה רוני קובן, וכמו שעושה האפוק טיימס, והם מובילים ביציאה שלהם נגד דור 5.
יש דברים שיקרו בתחום הזה באמצעות ארגון הבריאות העולמי, שכבר הכיר בקרינה בלתי מייננת כמסרטן אפשרי בבני אדם, וההגדרה הזאת תעלה בשנים הקרובות, ללא ספק, לפי המחקרים שאנחנו רואים, ויש דברים שיקרו ברמת המדינה, אבל אייל דיבר על שינויים קטנים, שכל אחד יכול לעשות, קטנים, לא לרדת מהגריד, שכל אחד יכול לעשות לעצמו, ואני רוצה להציע לכם כמה דברים שאני למדתי, שאם הייתי יודעת אז את מה שאני יודעת היום, והייתי עושה את הדברים האלה, לא הייתי מגיעה למצב של רגישות יתר לקרינה. ויש כלל שמנחה בדבר הזה, והוא לצמצם את החשיפה, ולהגדיל את המרחק מהמקור. והדרכים לעשות את זה היא להרחיק את הטלפון מהראש על ידי שימוש באוזנייה, להוציא אותו מחדר השינה בלילה, לחבר את עמדת העבודה שעובדים ברוב הזמן בחיבור חוטי, וב-35 שקלים, פה משמאל, לקנות שעון שבת שסוגר את הווי-פיי מ-12 בלילה ועד 6 בבוקר, תעשו את זה פעם אחת, ואפילו לא תדעו שזה קרה עד שתקומו בבוקר. ואני רוצה רק לסיים במשהו שקרה ממש בימים האחרונים, ואני חושבת שהוא עשוי להיות מאוד מאוד משמעותי במאבק הזה. זה אסף בן 8 גר שעה מכאן דרומה. בחודשים האחרונים הוא התחיל להתלונן על אוסף של כאבים לא ספציפיים, כאבים שהיה לו מאוד קשה להסביר בכל מיני מקומות, והוא גם התחיל לפתח כל מיני התנהגויות לא אופייניות לו, הוא היה בורח ממקומות מסוימים ומתחבא במקומות אחרים. הבריאות שלו כל כך הידרדרה, שהוא הגיע למצב של קריסה, הוא נלקח למרפאת כאב, והרופאה אמרה לו, איפה כואב לך? הוא התקשה להסביר, והיא אמרה לו, בוא תצייר איפה כואב לך. ואסף לא צייר את הגוף ומקומות בגוף, הוא צייר מפה, הוא צייר מקומות גיאוגרפיים, הוא צייר את בית הספר ואת המשרד של אמא ואת הבית, ובתוך כל אחד מהם הוא צייר איפה כואב יותר ואיפה כואב פחות. ובבדיקה הסתבר שהמקומות שבהם הכי כאב לו, זה היה המקומות מול האנטנה, מול בית הספר, ליד הווי-פיי, והמקומות שהוא ברח אליהם היו הממד, והמקומות שבהם לא הייתה קרינה. והוא עבר דיאטת קרינה קיצונית, דומה לזו שאני עברתי, והוא החלים כמעט מכל הסימפטומים, אבל הוא בעצם כלוא היום בבית, בגלל שהוא לא יכול לצאת ולהיות בסביבה הרגילה שלו. אבל הרופא המטפל שלו כל כך נדהם מהשיפור בסימפטומים, הרופא שלו כתב לי את ההודעה הזאת היום, והוא פועל להכרה ברגישות יתר לקרינה במסגרת קופת החולים, כדי שיהיה קוד וכדי שאם בעתיד אנשים יבואו והתלוננו על תלונות לא ספציפיות שהם אוסף שהוא כל כך אופייני לנפגעי קרינה בלתי מייננת, שהם יזכו לטיפול הראוי. תודה רבה.